איכסה על הסוכרזית הצבאי הזה. תביא סוויט אין לו! תביא סוויט אין לו! שוק, תתרכז, מבקשה, אני מבקשה. לא, אני מנסה להגיד לך, אתה הכי חשוב בקשר לרני. וואי, תשמעי רגע. כל הלילה חלמתי על רני. כל הלילה. תקשיבי, בחלום שלי אני פתאום רואה את רני אביב, רחוב על חד קרן, מצטרף חזרה ללהקה עם פרצוף של אופרי שכטר. תגידי, זה סימן? תגידי לי אם זה סימן! מה? בוקר טוב. לא. בוקר טוב, רן. לא, אל תעשו לי את זה, אני עוזה, אני חולם. אמרתי לך, זה סימן. מה קורה פה? תשפחי עליי קפה. אתה לא חולם, שוקי. מה? אני מנסה להגיד לך כבר שעה. מה? דובה התקן אותי רק בלילה, ולא רצית לי פשוט להפריע לך באמצע החלום על רני. וואי, שאני אמות עכשיו שאני אמות. רני ל... שלום, אתה רזית בכלא, כפרה ככה אפרופו. תביא, תאכל, תבדי עם הקפה. וואי, תשמעי רגע, כפרה, זה בסדר, תעשי טוב, אתה תעשבי את הלכה. הכל בסדר. די, אוי, אני מת עליך, אני מת עליך, תעשבי אותם, בסדר?